עומדים? טוב. שומעים. נשים אפילו את ה... שומעים עכשיו? כן. כן. אה, אינון פה. עם הזניות ילך יותר טוב, אבל רגע. טוב. ערב טוב לכולם, גם פנים חדשות אני רואה, לא מזמן לא נפגשנו. טוב, נתחיל, קודם כל בנקודה אחת קטנה, אנחנו עכשיו נמצאים ממש הערב, יותר אנחנו לא יודעים אם יש לזה דין של ערב, אבל מחר זה י"ד בניסן, זה פסח שני. פסח שני זה דבר שמתחיל מהיום ולא מתחיל מהלילה. ועל פניו, גם לתקופה שאנחנו נמצאים, ההופעה של הפרשה של פסח שני, ההופעה של, כן, של הפרשה של פסח שני, היא בעצם פרשת בעלותך, ולאחר היא פותחת בשנה השנית לצאתה מארץ מצרים בחודש הראשון, ורש"י אומר שהפרשה לא במקומה, כי תחילת הספר, שזה היה המפקד, זה היה בחודש השני. אבל בכל אופן, הדבר מאוד מעניין, זה לאחר שגמרנו, כמו שהרמב"ן אומר, את סידור המשכן, ואנשים שהם לא יכולים להיכנס, יש לנו סוטה, ומצד שני נזיר, וכל הסידור, כל המערכת, ומתכוננים לקראת הכניסה לארץ ישראל, שאנחנו מתכוננים לקראת הכניסה לארץ ישראל, ואז מופיע הסיפור של פסח שני. זאת אומרת, לפני שנכנסים לארץ ישראל, אז מגיע ציווי לעשות את הפסח, כי פסח יש לו מעמד, לא רק סתם עוד אחד המועדים, אלא יש לו מעמד של כריתת ברית, פעם הערכנו בנושא הזה, זה עוד פעם אישרו מחדש כל הברית בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, אז כשאנחנו הולכים להיכנס לארץ ישראל, זה עוד לפני חטא המרגלים, ואז אוקיי, הולכים לעשות פסח, וצומחת לפנינו הפרשה של פסח שני. ויהי אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם, ולא יכלו לעשות זה, ויאמרו האנשים האלה, למה ניגרע לבלתי אקריב את קורבן השם במועדו? על פניו זה נשמע כמו, לא יודע אם המשל הוא כל כך יתאים לנמשל, אדם בא לתחנת רכבת, הוא יודע שיש לו רכבת שצריכה לקחת אותו, והפכות בשנים ההם, מקצה העולם, והוא מאחר את הרכבת, והוא בא למנהל התחנה ואומר, תשמע, הייתי תקוע באיזה לוויה, או מה נעשה? מה תארגן לי, למה אני לא יוכל להגיע לאן שאני צריך להגיע? מה הוא יגיד לו? אדוני, זה... אז באמת, מה שיש פה, שיש פה מתן תורה חדש. במיניאטורה יש פה עוד פעם מעמד של מתן תורה. משה רבינו אומר להם, עמדו ואשמע מה יצווה השם לכם. יש פה מעמד חדש של קבלת התורה פרטי לאנשים האלה. זאת אומרת, זה עוד מעמד של קבלת תורה. וממה צמחה הזכות הזאת שהם זכו לקבלת התורה? וכאילו זה אני אומר, המשקפיים או הטונל, המנהרה שדרכה הולכים להיכנס לארץ ישראל, בלי הסיפור עם חטא המרגלים. זאת הנקודה היא שהיו תמיים לנפש אדם, לפי דעה אחת בחזל, לפי דעה אחת זה היה, הם היו עסוקים בארונו של יוסף, ויש דעה בחזל שבזכות יוסף הם זכו לפסח שני. אז אני חושב שיש פה, איזה מין אמירה, שהמסר הוא, אנחנו נשים לארץ, עד עכשיו עם ישראל פה כציבור. יוסף מבטא את הקיום התורה, או את היכולת של הבחירה, גם במעמד שאדם נמצא לבד, לבד, לבד. יוסף במצרים,
היה לבד, לבד, לבד. לבד מכל המערכות. לבד גם המערכת הסביבתית התומכת, לבד גם מדפוסי המחשבה שליוו, שבעצם גדל איתם, גדל בבית אבא עם דפוסי מחשבה מסוימים, רואה שכל המערכת היא בעצם נגדו, זורקים אותו מהבית, והוא מגיע למקום שמשם אף אחד לא יכול לצאת, בסיטואציה מסוימת אתה כל כך לבד, שאף אחד גם לא יכול לעזור לך. וזה הדוגמה שבן אדם יכול להתעלות על, על כל הנסיבות שהוא נמצא בהן, ויכול לבחור במה שנכון. חזל אומרים שהמציאות הזאת של הבחירה של יוסף, ויעזוב בגדו וינוס החוצה, בזכות זה הם זכו לים רעה וינוס. זאת אומרת, המעשה של יוסף היה מעשה על-טבעי. וזה דוגמה של קידוש השם, זה דוגמה של, של אלמנט של בחירה, של האדם יש כוח, אולי כאן נקודת החידוש של הבחירה, שאדם יש לו כוח, גם אם לפי כל השיקולים הטבעיים, אין לזה שום סיכוי. בזה שחזל אומרים, וינוס וינוס, שאומרים שזה דבר על טבעי, הפירוש הוא שאם הייתי מכניס למין מחשב על, את כל מה שעבר על יוסף, את כל הסיטואציה בה הוא היה נתון, עם כל המערכת הפסיכולוגית, איזה מין שיש לו מדדים של הפסיכולוגיה של האדם, וכל תחושות הרגשות שלו, אז המחשב היה אומר, שהוא היה צריך לענות לתביעה של אשת פוטיפר. היכולת של הבחירה זה בן אדם שהוא יכול לעשות מעשה שהוא, על טבעי. מה זאת אומרת על טבעי? לא לקפוץ. על טבעי הכוונה שפי כל המערכת השיקולים של כל היועצים ממיניהם והכל, אתה צופים ממך לדבר מסוים, אתה מסוגל להתעלות את עצמך. אדם שולט, אז דוגמה שבן אדם שהוא נמצא לבד, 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 ובכל אופן, הוא יכול להתעלות על כל הסביבה ולבחור בבחירה הנכונה. אז למה ניגרע? יש פה רצון מסוים שאנחנו גם רוצים. זאת אומרת, נכון, הרכבת נסע. הרכבת נסע, אבל אני מבחינת הכוחות שלי לא מרים את הידיים. ומאוד חשוב, כשהולכים לארץ ישראל והולכים להיכנס למערכת טבעית, ויוצאים מתוך אפשר להגיד, זה הקופסה הזאת שהם היו במדבר, של ציבור שלם, של מונג, וכל אחד נמצא תחת גפנו ותחת עינתו, לא פעם בחיים אדם נתקל בקשיים. כל אחד יש לו את המסלול שלו ויש לו את הקשיים שלו. הוא מגיע לפעמים לידי דברים מאוד בסיסיים בנושא של העולם היהודי שלו, של עבודת האלוקים שלו, והוא נמצא במערכת, במצבים שהם מאוד קשים לממש את החיוב שלו. כל אחד יודע לעצמו, כל אחד בעולם הקטן שלו, יש איזה זמנים שיש לו אלף ואחד תירוצים, גם קיום מצוות, גם ההתנהגות האישית שלו, גם איך להקרין כלפי הסביבה, להיות נחמד, להיות נעים, לשלוט על עצמו. אז המערכת הזאת, הם קיבלו מתן תורה חדשה לבן אדם שנמצא מנותק מכל הסביבה, וכל המערכת בעצם היא מערכת אנטי, היא מערכת לעומתית, איך אומרים היום, ובכל אופן בן אדם יכול לשנות ולבחור ולעשות מה שנכון, ולחדש את הברית עם הקדוש ברוך הוא. וזה מין בכל דבר קטן, זה לא שכבר מחר לעשות פסח שני, אלא כל אחד, כל דבר קטן שלו, כל ההתנהגות שלו, ההתנהגות האנושית שלו, על פי המודל של התורה, אז יש, הם חידשו, בזה שניתנה הפרשה הזאת, הפירוש הוא שיש פה עוד קבלת תורה, שיש לבן אדם את הכוח הזה לפעול גם במערכת כל כך לעומתית, שאין אף אחד, שאתה ממש נמצא לבד לבד מצד כל הסביבה, ובכל אופן אתה יכול לשמור על הטמפו היהודי שלך, על הטמפו ההתנהגותי שלך. זה החידוש הגדול, ועם זה הולכים, זה הדגל שאמורים ללכת לו לארץ ישראל. כי שוב פעם אני חוזר, שבאים לארץ ישראל איש תחת גודל תחת עינתו, המערכת החיים היומית מציבה כל מיני אתגרים לבן אדם. כל מיני אתגרים וכל מיני מצבים שהרבה פעמים אתה יכול היה להרגיש את עצמך לבד. וכל אחד ברמות שלו, כל אחד ברמות שלו, בסך הכל הבחירה היא מאוד יחסית, כל בן אדם בנתונים שהוא נמצא בהם. אז יש לנו פה עוד סוג של קבלת תורה, להתמודדות במצבים כאלה, וזה אומר שזה אפשר. הבא מתוך תחושה
שהפסד של יהדות זה לא, וואלה, בסדר, סדנו, אוקיי, סדנו, אבל זה, הפסד של יהדות זה תחושה של למה אני גרה. אני מרגיש שיש לי משהו שבהפסד הזה, זה גורע ממני. אני מרגיש שזה לא רק של העולם הבא, זה גורע ממני. בלי המידה הזאת על על הדברים הבסיסיים של היהדות, על ההתנהגות הבסיסית, ההתחשבות בשני וכל הדברים האלה, יש לך אלף ואחד תירוצים, תדע לך, הסתכלות, מה שהם חידשו פה, שאדם מרגיש שבלי זה אני גרוע, אני נחסר, חסר לי משהו, זה לא רק אין לי איזשהו פלוס, לא דאגתי לארגן לעצמי איזשהו נקודת פלוס. וזה התחדש פה קבלת תורה, יש פה קבלת תורה לצורך הדבר הזה, אז אנחנו נמצאים היום, בסוג של קבלת זה היום שיש בו קבלת תורה לאדם היחיד, גם שהוא במצבים לבד. אז אני לא יודע, אני לא תמיד אוהב לקשר את זה למציאות שבו אנחנו חיים, אבל אין ספק, מתוך כל הימי חלדי שהם לא כאלה ארוכים, סך הכל, כן, כמה אנחנו נמצאים פה, המציאות שנגזרת עליהם בימים האלה, התחושה הזאת של הלבד, של שינוי כל מערכות החיים, מה שמתרחש לנגד עינינו, כל שינוי מערכות החיים, מה שמתרחש לנגד עינינו, יש לפעמים בינם את התחושה, אוקיי, אין לי את המערכת הסביבתית, אין לי את הציבור שהייתי איתו ביחד, אוקיי, שהמערכת התעגלתי למערכת רגילה, אז יש לי רכבת שהיא נוסעת, אז יש את הזמן שאני מתפלל, ויש את הזמן שאני, כן, אני משתדל להיות בסדר, להתנהג, להיות נחמד, להיות נעים, אתה לבד, לבד, והמערכת היא קצת לעומתית עכשיו, יש ים של קשיים, אדם נתקע, קשיי פרנסה וקשיי זה, ואנחנו רואים כל הדיבורים האלה מסביב, שכבר כל אלה המטפלים למיניהם, אלימות במשפחה וכל מיני דיבורים כאלה, המציאות הטבעית היא יכולה ליצור אצל אדם שחייפים מערכת הטבע, כל מיני שינויים התנהגותיים. כאן באה הנקודה של פסח שני, שאתה בכל מצב נתון, קיבלת תורה מחדש לנקודה הזו. קבלת התורה זה משהו על טבעי, בכלל כל המציאות של עם ישראל מקבל תורה. זה דבר על טבעי שמחדש, שבן אדם יכול לשלוט על הטבע. אפילו נקודה אחת, היום התחדש לי בלימוד שלי בבוקר, חינוך מאוד מעניין. עסקנו עם הדיבר שלא תחמוד ולא תתווה, אז החינוך שואל, איך אפשר לצוות על בן אדם לא תתווה? לא תתווה, האיסור הוא לפי דעת החינוך והרמב״ם, זה לחשוב מחשבות, הוא רואה איזה משהו אצל השני, והוא מתחיל לחשבן וליצור כל מיני מחשבות ודמיונות, איך הוא יצליח להשיג את החפץ הזה? איך הוא ישכנע אותו למכור לו את זה וכו' וכו'. שואל החינוך, איך אפשר לצוות על המחשבה? אומר החינוך, כן, זה מה שהתורה מחדשת. כוח הבחירה של הבן אדם, הוא יכול לשלוט על המחשבה. יכול לעצב את המחשבות שלו, מה כן לחשוב ומה לא לחשוב, עד כדי כך. ואדם לא יכול להסתתר, מה אני יכול לעשות? זה הטבע שלי, מה אני יכול לעשות? ככה זה רץ. כי מצד שני, גם אמרתי לחברות השני, שמצד שני רואים בחינוך שהתורה לא תצווה דברים שהוא נגד הטבע. התורה לא מצווה דברים שהוא נגד הטבע. החינוך אומר בפרשה שלנו, פרשת אמור, החינוך אומר, התורה הרי מצד אחד מאוד מרחיקה את הכהנים מטומאת מת, אבל מצד שני, בשבעה קרובים, אם נפטר לו אחד משבעת הקרובים, אז מצווה עליו להתאמה. מצווה עליו להתאבן. איך זה הולך ביחד? אומר החינוך, כי טבע האדם שנפשו מאוד חמה, כשמישהו מהקרובים האלה נפטר, והתורה לא תצווה דבר נגד הטבע. אתם שומעים? אז מצד שני, איך לחשוב? זה לא נגד הטבע. אדם לא יכול לבוא ולהגיד, זה הטבע שלי, אני ככה, אני שרוי במחשבות כאלה וכאלה. לא, התורה מצווה אומרת שאתה יכול לשלוט על הדברים האלו. למרות אני רואה פה את השאלה וכן ביפת תואר שהתורה התירה, גם הדבר הזה, גם יכול להיכנס לדבר הזה. היה עוד דבר, הזכרת בשבוע שעבר בפרשה, אישה אל אחותה לא תיקח לצרור, אדם לא יכול, כן, על פי תורה אדם יכול לשאת כמה נשים, אבל לא לשאת שתי אחיות. למה לא לעשות שתי אחיות? כי שתי נשים אצל אדם אחד יש מתח ביניהם. זה טבעי, זה נורמלי. שתי אחיות, הם צריכים לחיות בצורה שאין מתח ביניהם. אז אתה מכניס אותם לסד כזה שאתה יוצר מתח ביניהם, זה דבר לא טבעי, וזה לא יחזיק. שוב פרון, התורה לא מצווה נגד הטבע.
אבל שהתורה אומרת לא תתאווה, זו תורה שאדם יכול. אז באים אלה, באים פה והם מחדשים שאדם יכול. אדם יכול, גם במצב, הם באים בכוח הזה של יוסף, אדם יכול לעצור במצב כל כך לעומתי, אדם יכול לשמור על הצלם אנוש שלו. אדם יכול לעצור את הילדות שלו. אין ספק שהרבה אנשים, גם אלה שיושבים פה, מה, יש ביניהם מחשבות, מה יהיה בפרנסה, מה יהיה פה, מה יהיה שם, מה מחר, מה מוחותיי. אבל איך אני לוקח את כל המצב הזה ויודע שהדבר לא ישפיע על העולם ההתנהגותי שלי? זה לא קל. זה מה שהיה יוסף. וזה הרעיון שבעצם עם זה אתה נכנס לארץ ישראל, כאילו עם הטנל הזה, עם הצינור הזה, הם אמורים להיכנס לארץ ישראל, וכך זה היה אמור להיות אחרי זה. וביום הקים את המשכן, כיסה את העננה. זה גם עוד נקודה, שזה נמצא שם, הפסוקים אחרי זה, זה השלמה איך נראה המשכן, שהשכינה שורה עליו, מראה אש בבוקר, על פי השם ייסעו, על פי השם יחנו. על פי השם ייסעו, על פי השם יחנו, האמירה הזאת, היא אחרי שהתחדש הפרשה של פסח שני. זאת אומרת, יש השכינה יכולה לשרות גם כשכל יחיד ויחיד מתוך כל הציבור הזה, הוא נמצא במצב לאומתי, אז הוא יכול לממש את כוח הבחירה שלו. בהתנהגות הפסיד, בכל מה שאומר הקשר הזה, מה שאומר פסח, מה שאומר יציאה מעבדות לחירות, כל הרכיבים האלה, כל אחד כמובן, לפי דרגתו ולפי הנקודה שהוא נמצא בה. את כל הביטוי הזה של השכינה, גם שאתה נמצא באיזה חור כמו יוסף שאף אחד לא רואה אותך. זה בזכות היום, אנחנו פסח שני. אולי באותו הקשר קצת, ובהמשך זה מה שרציתי קצת יותר להאריך בנושא הזה, שגם יש לנו את המימד הגדול בפרשה, את הנושא הזה של התקופה שבו אנחנו נמצאים, וזה הנושא של ספירת העומר. והדבר שמאוד מעניין, שהתאריך של התחלת הספירה, היה מוקד גדול לוויכוח בין החכמי ישראל לבין הצדוקים. וספרתם לכם ממוחרת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה, עד ממוחרת השבת השביעית תספרו 50 יום. ועוד שהצדוקים אמרו שהכוונה שבת, הכוונה שבת בראשית, חז"ל אומרים שהכוונה שבת, הכוונה פסח. הכוונה חג הפסח, המועד. כך הונקלוס מתרגם, למוחרת המועד והכל. אז כמובן שאם מבחינת לשון הקודש מצאנו שגם המועדים נקראים שבת, שבת עצמה, אלה הם מועדי השם שתקראו אותם מקראי קודש, שבת נמצאת בתוך המועדים. ויום כיפור, שבת, שבתון. יש מימד של שבת שגם המונח שבת מתאים למועדים. אבל אם ככה, אדם ישאל את עצמו את השאלה, אוקיי, בסדר. ויש כל מיני ראיות נסיבתיות, חז"ל עושים שם חשבון, כל הוויכוח הגדול שהיה, מביאים הרבה הוכחות נסיבתיות, שלמעשה, מוחרת השבת הכוונה יום טוב כדי לסתור את הדעה של הצדוקים. והמוטו של הצדוקים היה, למה מוחרת השבת, עיקר הנקודה שלהם הייתה, למה למוחרת השבת זה מוחרת שבת בראשית? כך שחג השבועות יהיה ביום ראשון. ויות בחג השבועות, אין לו חול המועד, זה חג של יום אחד, אז משה רבינו אוהב של ישראל, אז הוא דאג שיהיה להם סוף שבוע ארוך במילים שלי. הוא דאג שיהיה להם שני ימים חופשה. לכן שבועות יחול תמיד ביום ראשון, כדי שיהיה להם יומיים חופשה. משה רבינו, הוא דואג לישראל, ככה צדוקי. וחז"ל מוכיחים כל אחות נסיבתיות וכו'. והם ממש היה ויכוח שממש היה מה שנקרא על בריקדו, הוויכוח הזה. והאמת באמת מתבקשת, אוקיי, אתה מוצא על דרך הפשט, תמצא לי הסבר שהכוונה שבת, הכוונה המועד. אז למה באמת התורה כתבה את זה בצורה כזאת, שיכול לעבוד מכשול? למה באמת התורה לא כתבה בעברית פשוטה ממחורת המועד, ממחורת הפסח? כמו שזה מוזכר כמה פעמים, מוחרת הפסח בהקשרים אחרים. מדוע התורה כתבה את זה בלשון של שבת, שיכול לגרום כזה ויכוח? אז כתוב במפרשים, שבעצם, תדע לך שהפסח, זה בעצם השלמה של שבעת ימי בראשית. פסח זה השלמה של הרעיון של השבת. כיוון שהעולם נברא, בשישה ימים, וביום השביעי הוא שבת, אבל נקודת הפתיחה של העולם היה בראשית ברא אלוקים. בראשית, זאת אומרת, כל מישהו שמתכנן משהו ובונה משהו, יש לו מטרה.
המטרה היא בראשית. מהי המטרה הזאת בראשית? בשביל ישראל שנקראים ראשית, בשביל התורה שנקראים ראשית. זאת אומרת, המוקד של הבריאה זה עם ישראל. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. מי שמוביל את המגמה, את המממש את התוכנית האלוקית של לברוא את העולם, זה העולם לא נהיה מעצמו, אז זה עם ישראל. מה שקרה, אז בעצם הרעיון היה שאחרי שיבת ימי בראשית, העולם עצמו יכיר בדבר הזה שמעבר לעולם הטבע יש פה איזה עולם בחירי שאדם נברא בשביל לעבוד. או כמו שאומר המלבים, ברעיון של השבת ויחל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, הוא גמר את המכה בפטיש של הששת ימים, הוא גמר ביום השביעי, כי בעצם העולם יש לו שני מסלולים. יש המסלול הטבעי, זה פרק א', ויש מסלול של התערבות אלוקית בבריאה. זאת אומרת שהמציאות הטבעית מושפעת מההתנהגות של בני אדם. זה בעצם היה המודד, זה היה המטרה של בריאת האדם. עכשיו, האדם הראשון חטא, ואז התפתחה עבודה זרה וכל ההידרדרות של העולם, ואנחנו, הבראשית הזה נמשך עד יציאת מצרים. ויציאת מצרים נחשף בשביל מה הוא ברא את העולם. עם ישראל, זה המטרה של בריאת העולם. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. אז הוכר, כמו שהרמב"ן אומר, היסודות של האמונה, שיש אלוקים שבורא עולם, ויש מנהיג, והוא יכול, וכל הדברים שמוזכר ברמב"ן בפרשת בו. אז בעצם מה שקורה, הבפועל של התוכנית האלוקית נגמרה בשבעה ימים. אבל אתם יודעים, אחרי שגומרים בניין, יש מה שנקרא טופס 4. כדי לאפשר את ההשתמשות, צריך לקבל טופס 4. טופס 4, המהנדס לא נותן עוד עד, שהוא יודע שהעולם, הבניין הזה שהוא בנה, הוא עומד לשרת את המטרה שלו. כל עוד שאין יציאת מצרים, אחרי כל ההידרדרות וכל החושך הגדול, ואז מתחיל התהליך מאברהם אבינו וכו' וכו', אז עדיין התוכנית האלוקית לא נגמרה. פסח, זה גומר, זה מממש את השבת. נקודת השבת בבריאה זה לחשוף, אומר המלבין, שיש פה הנהגה אלוקית והעולם מונהג על פי מעשה האדם. האדם הוא בעל הבחירה, והאדם בבחירתו הוא זה שמנווט את העולם. זה היה המטרה. בשביל התורה, בשביל ישראל ובשביל התורה. עכשיו, נקודת החשיפה של מי העולם שהקדוש ברוך הוא, עם זו יצרתי לי, שהקדוש ברוך הוא גואל אותם ונגואל הכוונה, כמו שגואל זה תמיד מופיע פרשת בהר, זה קרובים גואלים, אתה מכניס את זה מחדש לרשות שלך. הקדוש ברוך הוא מכניס את עם ישראל לרשותו, זה ביציאת מצרים, ומה תוכנית העבודה זה התורה שהיא שבעה שבועות אחרי זה. אז שבת, מחורת השבת, עד ממחורת השבת השביעי. אני סובר שבע פעמים, ואז נגמר השבת. אז השבת הגיע ליהודה, כי אז נחשף לי, נגמרים שני הבראשיתיות, בראשית בשביל ישראל שנקראים ראשית, ובשביל התורה. יום השישי ויחו לשמיים בארץ, השמיים נגמרים ביום השישי, כי אז נחשף נגמר הבראשית. כל עוד שלא מתברר בשביל מה נבנה הבניין הזה, אז זה שתכנן אותו מרגיש שהתוכנית עדיין לא התממשה. וכמו שאומר המלבים, זה הרעיון של השבת, הרי כמו שגם הרמב"ן אומר בכיוון אחר, הרי לא מדובר שלחיות כל הזמן בחיי ניסים, לחזור לחיי הטבע, ולדעת את המציאות, שחיי הטבע מושפעים מעשייה של האדם. זה שהגשם, כן גשם, לא גשם, תלוי בעשייה של האדם, זה אומר, היה אמור להיחשף תכף בבריאת שמיים בארץ למלא החטא של אדם הראשון. אבל כתוצאה מהכישלון של אדם הראשון בכל ההידרדרות האנושית, והתהליך היצירה מחדש, לכן הרמב"ן אומר ספר בראשית זה ספר יצירה, אז ביציאת מצרים, עכשיו אנחנו מגיעים לשבת. ואני מוכרח לומר את, נגיד, את המשל, שהמלבי מביא משל כנראה בתקופתו, אז התחילו הרכבות לבוא לעולם, ואז הוא מביא משל מהרכבת, הוא מביא משל שאיזו מכונה גדולה, שזו קבוצה שלומדים, ויש איזה מנהל מפעל שהעמיד להם מכונה, שהיא מייצרת בדים, מנוע גדול וכו', אבל כמובן שצריכים להכניס קיטור, למשין הזאת צריכים להכניס קיטור, יש איזשהו פתח ששם נכנס הקיטור, וזה מפעיל את המערכת.
עכשיו, מהו הדלק, מהו הכיתור שמפעיל את המערכת? זה תורה ומצוות של עם ישראל. כמה כיתור שאתה מכניס למערכת, אז ממילא הקטר נוסע, המכונה נוסעת, והיא מייצרת את הבדים שמזה אתה מתפרנס. כך הוא אומר במשל, בנפשט, זה השבת. זאת אומרת, העולם, הקדוש ברוך הוא ברא עולם, בעולם מתנהג, אבל עכשיו הוא יצר איזשהו פתח, אתה צריך להכניס את הכיתור בפנים. הכיתור שמפעיל את המערכת, זה עם זו יצרתי לי תהילתי יספרו. זה מה שנקרא להכניס, כמו שדיברנו את הרבה של פסח שני, את העולם הבחירי שלך בתוך עולם המעשה. וזה מה שנחשף, יחשף, הרמב"ן אומר, בחוקותיי תלכו, זה שהגשם תלוי, יורד גשם תלוי מעשה האדם, זה דבר לא פשוט, לא מובן מה. עד היום אנחנו, זה חלק מהבחירה ומהעבודה של, מהעבודה של העולם. אז הנקודה היא לחשוף את המציאות האלוקית בבריאה. הצדוקים מתייחסים לעולם למימוש החובות שלהם, וזה מתחיל מנקודת הסתכלות אנושית. למה יש לנו עוד יום? בגלל שיהיה נוח, בגלל שאוהב ישראל רוצה לתת להם יומיים חופש. זה לא מתחיל זה, אנחנו לא באנו פה לחופש. החופש האמיתי זה כמו שאומר הכוזרי, זה לעבוד את האלוקים, זה באמת החירות האמיתית. אז הנקודה היא שפסח הוא בא להשלים למעשה את הבריאה. אם אנחנו צועדים מפסח לשבוע, צועדים על המסלול של ספירת העומר. למה דווקא המסלול של ספירת העומר? כי פסח באמת, כמו שאמרנו, אלוקים נחשף בעולם בצורה שהיא בלתי מעוררת. אבל המגמה היא בסופו של דבר, זה להכניס את האלוקים, מה שנקרא, להכניס אותו בעולם הטבעי. ובזה אני עכשיו הולך וסופר את הימים, כדי שאני יכין את עצמי לקבל את התורה שאני אוכל לממש אותה בחיי המעשה, שגם אם אני אתקע באיזה מקום כמו יוסף, אני את האישיות שלי לא תיפגע מכך, שאני אוכל לשלוט, שיהיה לי את כוח הבחירה בחיי המעשה. ולכן הנושא של העומר, חז"ל אומרים שהוא בעצם, זה קורבן, והוא בעצם יש לו איזה מסר. אז בחז"ל יש כמה דוגמאות, אני אקריא לכם אולי קצת, וזה הכל ממוקד מטרה, בעצם להדגיש שהעולם הטבעי בעצמו הוא גם עולם שמונהג ומושגח על ידי הקדוש ברוך הוא. בנוח שבעולם, אדם לוקח ליטרה בשר מן השוק, כמה יגיעות הוא יגע עד שהוא מבשל את זה. הוא צריכים להכין ארוחה, אדם מגיע ארוחה, מגיע הביתה מהעבודה, ואשתו שמה על השולחן ארוחה, אתה יודע להעריך כמה היא תרחה עד שהמנה הזאת מוגשת? אתה יודע כמה היא תרחה בדבר הזה? והקדוש ברוך הוא, מצד אחד, הבריאות ישנות על מיטותיהם, והקדוש ברוך הוא משיב רוחות, מעלה עננים, מגדל צמחים, מדשן את הפירות, והן נותנים לו שכר העומר. זה התבואה החדשה. אז אני בעצם מביע תודה על זה שאני מוכיר, זה שירד גשם, שנה ירד גשם, הרבה גשם, זה שהיה רוח והכל, קדוש ברוך הוא זה אתה. זאת אומרת, אני מבין שההתנהגות האלוקית היא מה שיש, הטבע עצמו, כמו שאומר הרמב"ן, זה התנהגות אלוקית, ממנה זה מחייב אותי. זה מחייב אותי, כמו שאומר המלבים, אני צריך להכניס את הכיתור, כדי שההתנהגות הטבעית הזאת תהיה תמיד לטובה. עוד דבר למשל, שאדם תולה את הכביסה, פשוט לא, בקיץ, היום יש לך מכונת ייבוש, אבל כשאין מכונת ייבוש זה מאוד קשה בחורף, כביסה הזה. להעריך מה זה שיש רוח, אפילו הדברים הקטנים, אם אדם, דברים שהוא רגיל אליהם, הוא חושב ככה, זה טבעי. כל דבר זה טבעי, והוא לא, הנה, עכשיו גם התקופה הזאת, מה שהיה כל כך טבעי וכל כך זה, שאדם יכול לצאת ויכול לנסוע ויכול להיפגש ויכול, זה כל כך דברים טבעיים בסיסיים. זה עכשיו אולי גם בא לחשוף, אין כזה דבר, זה הכל, יש פה אלוקים שנותן את זה, ואם אתה שוכח, אז אני מראה לך שגם זה נעצר. אז הבריאות ישנות המיטותם, אתה תולד את הכביסה בלילה, והכביסה בבוקר בשעה. אז מהו השכר הזה, מהו ההכרה הזה? זה העומר. ולכן כתוב במדרש, אל תהי מצוות העומר קלה בעיניך, שעל ידי מצוות העומר זכה אברהם לרשת ארץ כנען, שנאמר, ונתתי לך ולזרחה את ארץ מגוריך, על מנת ואתה את בריתי תשמור. ומה זה הברית העומר? זאת אומרת מוזר, כי שם מדובר על ברית מילה. אבל ברית מילה זה בעצם להכניס את הקדושה בחיי הגוף, בחיי המעשה. איפה זה בא לך? חלק מהסימפטום של זה, זה ברית העומר. אברהם אבינו מקבל את ארץ ישראל בזכות העומר, ברעיון של העומר. זאת אומרת, אברהם אבינו הוא זה שבא ומחדש בכל מקום שאתה צריך לראות את אלוקים בבריאה.
הרי הוא יצא מדור הפלגה שהמוטו שלהם נעשה לנו שם. נעשה לנו שם, אמריקה, טראמפ, כל הדברים האלה, נעשה לנו שם. אברהם אבינו הולך בכל מקום, ומה הוא עושה? ויקרא אברהם בשם השם. זה לא פשוט, השינוי הדבר. זה משהו דרסטי מהותי בשינוי בתפיסת העולם, שבאמת ניצור מהפכה בעולם, וניצור את הכל בארץ ישראל, הוא מרגיש ששם הוא לא יכול לעשות את זה. וזה האמירה של העומר, ההכרה שבכל מקום בשם השם, כמו שאומר המלבים, זה החלק הזה, ומי שמקרין את זה, זה עם ישראל, ולכן בראשית, בשביל ישראל, והשבת נגמרת אם אתה מממש את הרעיון של פסח, ורעיון של התקופה, עד שאתה מגיע לפסגה בחג השבועות, אז אתה מראה שהגעת לשבת. אז אתה בעצם אומר לקדוש ברוך הוא, במה, יש שבת בעולם. התוכנית נגמרה, אפשר לקבל תופס 4. אני דואג שיהיה תופס 4 כל הזמן, כיוון שאני הוא זה שמקרין, אני, הכוונה עם ישראל, את העובדה הזאת שבשביל ישראל שנקראים ראשית, בשביל התורה שנקראים ראשית. ואיש שעמדה להם, עכשיו הוא הביא דוגמה בעוד איזה מצוות העומר, דוגמה מהתנך, שבזכות מצוות העומר הם ניצלו. אז אנחנו יודעים שזה נושא אחד, זה הנושא של פורים בזכות מצוות העומר. זה כבר דבר ידוע, אני עכשיו, אבל זה גם הכל באותו הקשר, אני רוצה להתייחס לדבר אחר. הסיפור שהיה בימי גדעון, גדעון נאבק עם המדיינים. אז התקופה היא תקופה לאחר הניצחון הגדול של דבורה, של ברק בן אבינועם, על סיסרא, זבולון ונפתלי, הניצחון העצום על סיסרא, שזה מעין ניצחון כמו על פרעה מלך מצרים. אחרי זה שקט, שקט, הארץ שקטה הרבה שנים, ועם ישראל כרגיל בתקופת העליות והמורדות בספר שופטים ויעשו הרע. ואז, מה קרה? הם נמסרו ביד המדיינים. והמדיינים, מעניין מאוד, לחצו אותם, המדיינים לחצו אותם בפן הכלכלי. המדיינים לחצו אז את עם ישראל בעיקר בפן הכלכלי, וכך כתוב, ותעז יד מדיין על ישראל מפני מדיין, יד מדיין על ישראל, מפני מדיין עשו להם בני ישראל את המנערות אשר בערים ואת המערות ואת המצודות. מה קורה? הם חיפשו מחסני סתר, למה? והיה עם זרה ישראל, ועלה מדיין והמלק ובני קדם, ועלו עליו. ויחנו עליהם, וישחיתו את יבול הארץ עד בואכה עזה, ולא ישירו מחיה בישראל ושה ושור וחמו. כנראה שזה היה אז באותה תקופה, היה סגסוג עצום כלכלי פה, וכל העמים האלה מסביב באו ומצצו את השפע הכלכלי שהיה בארץ, ולעם ישראל לא נשאר כלום, כי הם ומקניהם יעלו, ועליהם יבואו כדי הרבה לרוב, ונגמלים אין מספר, ויבואו בארץ לשחתה. ויבוא בארץ לשחתה, ועידל ישראל מאוד מפני מדיין, מה שנקרא מבחינה כלכלית, היה שבר כלכלי עצום, היה שבר כלכלי עצום, מה עושים? עושים תוכנית יציאה מהזה וכל הדברים האלה, אז ויזקו בני ישראל השם, זה כל תקופת השופטים, כשנוחצים אותם אז הם יודעים את הכתובת, ואז בא גדעון, הסיפור עם גדעון מופיע, וגדעון שם אוסף איתו מחנה גדול לצאת להילחם, והקדוש ברוך הוא אומר לו, זה יותר מדי הדבר הזה, והוא נותן, הוא בוחן אותם, מי יכול לשתות מים מהנהר שם, מבלי לכרוע ברך. אז אותם מלקקים היו בסך הכל 300 איש. עם 300 איש ללכת להושיע את מחנה מדיין. מה היה המטרה שהוא לא נתן שיהיה, הקדוש ברוך הוא שיהיה מספר יותר גדול, באופן נורמלי? ומה הייתה נקודת הבחינה הזאת, של מי שיכול לשתות מהמים בלי לכרוע. אז כתוב בחז"ל, ורש"י מביא את זה שם, שהחטא שהיה שם, איזה עבודה זרה הייתה באותה תקופה, זה שהיו משתחווים לבבואה שלהם. אז אני לא יודע, בנושא הפולחני, אין לנו היום את היצרים של עבודה זרה, אבל המשמעויות הן, כמו שכתוב בחז"ל, המשמעויות של עבודה זרה תקפות גם היום, רק הצד הפולחני, לא זה. להשתחוות לבבואה זה פולחן האישיות. זה פולחן האישיות, זה בו שאדם מעצים את עצמו, זה יכול להיות, אין בציור, בנקודה התאוותית, כמו שכתוב בגמרא בנזיר, על אותו אלה מן הדרום, שהוא בא לשמעון הצדיק, והוא אמר שהוא רוצה להיות נזיר, אז הוא שאל אותו, מה קרה לך? אתה כל כך יפה והכל, מה אתה הולך להיות נזיר? אז הוא אומר שאני הייתי רואה, ועברתי ליד הבאר, וראיתי את ה... נשקפה לי בבואה שלי בבאר,
והתגברו על היצרים. אז זה להשתחוות למבוע, הכוונה פולחן האישיות. אני יכול אולי להבין את זה שהרקע לעבודה הזאת התפתחה בעקבות הניצחון האדיר על סיסרא. ואם אתה לא מחובר כל הזמן לחיבור הנכון, הניצחון האדיר על סיסרא יוצר תחושה של כוחי ועוצם ידי. להילחם על סיסרא משמע בחזל שהוא היה יותר חזק מפרעה, עד כדי כך. היה 900 רכב ברזל, ולפרעה היה 600. אז הוא היה יותר חזק, יש דעה אחת בזוהר, שה-600 רכב של פרעה, שהוא רדף אחרי ישראל, הוא לקח מהארסנל של סיסרא. הוא בחר אותה מתוך ה-900, הוא בחר 600. כנראה אחרי זה הוא השלים את המספר, אם לפי המדרש הזה. אבל בכל אופן, סיסרא זה כוח אדיר. אז ודאי שיכולה להתרצם תחושה של זה, והייתה הצלחה, והיה כל הדברים האלו. ואז, והעיד על ישראל מאוד, בא הקדוש בחוץ, זה היה תקופה שהם קיבלו את המסרים עדיין, שבעצם תדע לך שהעולם זה לפי כמו שאומר המלבים, כמה אתה כיתור אלוקי מכניס למערכת, אולי התבלבל לך, התחלפו אתכלך היוצרות, אתה חושב שזה מה שנקרא פולחן האישיות, ההצלחה שלך, כמו העולם היום, העולם האמריקאי, העולם הזה של ה... אז באים ביטום ועוצרים לך ומראים, אדוני, תעשה חשבון, תעשה חושבים. אני גם שומע בתקופה הזאת שנמצאים, אני חושב שזה איזה פריחה כלכלית בעולם, איזה עוצמה כלכלית בעולם, איזה דיבורים, גם פה בארץ, גם זה, לא הייתה, ובאמת לא היה בהיסטוריה תקופה כזאת שבחינה כלכלית העולם כל כך זה. ופתאום טרח, בעצם אגיד לה, תשמע אדוני, זה לא נדמה לך ככה שעולם הולך למצוא, אבל מי מבין את השפה הזו? מי מבין כשמדברים יידיש? מי מבין? זה מבינים יהודים, זאת אומרת, השפה הזאת, אם יש פה איזשהו מין התראה אלוקית, זה אנחנו מבינים פה מתוך המערכת הזאת, בראשית. זאת אומרת, כמו שאומר המלבים, תדע לך שהשפע הכלכלי, אתה צריך להזרים כיתור, והכיתור שלך עוזר לכל העולם. הכיתור שלך עוזר לכל העולם. אין פה רנות באה לעולם אלא בשביל ישראל, שאתה תבין מה רוצים פה. ובאמת אתה מרגיש את השבר העצור הזה, כל אחד שחשב על עצמו פעם, חטף את זה באיזה, אפילו ברוסיה שהוא חשב פוטין שאצלו זה לא נוגע, אז גם אותו זה מנצח שם. אז בעצם, זה בעצם מה שהיה שם, שם זה היה זכות של עם ישראל שהיה נבואה, קיבלו את התשדיר. ואז ב-300 איש, ומה הוא ראה שם? איך 300 איש? כי אם זה היה יותר, הם היו מייחסים את הניצחון לעצמם. אז הם באים שם והם רואים צליל לחם שעורים, הוא שלח שני נערים, והם עולים שם, באים שם למחנה מדיין, והוא שומע שאחד מספר לחברו על חלום, וצליל לחם שעורים מתהפך במחנה מדיין, ויבואו עד האוהל ויקהו, ויהפכו למעלה ונפל לאוהל. אז אמר חבר שלו, אין זאת כי אם חרב גדעון בן יואש איש ישראל, נתן האלוהים בידו את בניין, ואז נוצר איזה בעלה עצומה, והם ברחו כמעט בלי להתערב, הם ברחו המדיינים וכולי וכולי, ואז בא השפע. אז בנקודה הזאת, צליל לחם שעורים אומרים חזל, הצליל לחם שעורים זה ביטוי לעומר. המסר של העומר, אם אתה מאמץ את המסר של העומר, זה מה שניצח. היה חסר להם שם להבין את המסר של העומר. כשהם ראו את הניצחון, אז הם חשבו אחרי זה, שמה שיש רוח, מה שיש דברים טבעיים בעולם, זה דבר טבעי. זה דברים טבעיים בעולם, וככה זה צריך להיות. אז בא הדבר הזה, וזה מתאים בעצם, כמו שדייקנו בחזל, לחטא שהיה שם, לפולחן האישיות שהתפתח, שהיו משתחווים לבבוע שלהם. או, העולם היום כל כך הרבה, כל כך השתחווה לבבוע שלו, כל אחד עם הכרטיס ביקור, מה הוא, מי הוא, איזה, כמה הוא שווה וכמה פה מבחינה, כן? זה מדדים אחרים. הכל העסק, כל הדברים האלה, הם הכל התעררו. אז זה בעצם ספירת, אנחנו בונים מחדש את צורת האדם הנכונה. צורת האדם הנכונה הולך ונבנה דרך הצעדים האלה מפסח עד שבועות, שבו היא נחשף, אנחנו צריכים לחשוף את העובדה הזאת, את הבראשית, את התורה, את השבת של העולם, שזה עם ישראל והתורה. איך אתה חושף את זה? בזה שאתה בונה את האישיות שלך. אז לכן בספירת העומר, יש לנו 7 ספירות, וכל ספירה מאוד... בסך הכל, זה 7 פעמים 7, זה מימוש כל מכלול המידות וההתנהגויות של האדם והחברה, שאתה בעצם צריך לממש את זה, ומכל צד יוקרן שבעצם יש שבת בעולם. יש שבת בעולם, המשמעות היא שאתה מבין
שהמערכת הטבעית היא למעשה מונעת מאיזשהו כיתור אלוקי שאתה מכניס לתוכו. איך אתה מכניס לתוכו? על ידי זה שאתה מממש את התורה בחיי היומיום. בצורה הקיצונית, כמו שאמרנו, בא עם פסח שני, שדע לך אפילו שאתה נמצא לבד, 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 בעצם בא להזכיר לך את הדבר הזה. זה מה שכתוב, שבזכות העומר, בזכות מצוות העומר, הם זכו שם לניצחון. וזה בעצם היה הנושא, זה היה כישלום, ואנחנו נמצאים באותה תקופה, שוב פעם, בתקופה הזאת, שהיה קורונה, אז העומר מקבל משמעות כפולה ומכופלת. יש לנו גם מסרים מהצד, בעצם איך להרגיש שכל הנושא הזה של איזה השתחווה לבבואה, שהעולם משתחווה לבבואה שלו, ומודד את עצמו בעוצמה של הבורסה שלו ובעוצמה של כל הדברים האלה, ואיזה אתם יודעים זה יותר טוב ממני, אז כל העסק הזה הוא בעצם נמצא פה באיזשהו שוקת שבורה, וזה בעצם הרעיון של העומר. חבר'ה, העולם זה לא שיהיה מה שנקרא יומיים חג, סוף שבוע ארוך, כל הדיבורים האלה וכל המציאות הזאת. הנושא הוא של מימוש הקרנת השבת בעולם. הגדלת השבת, או כל הרעיון של השבת, להעביר את זה לחיי המעשה. וזה בעצם השלמות של העולם. זה בעצם השלמות של בניין העולם. של לראות את האלוקים לא רק כשהוא מתגלה באופן על-טבעי, כמו שראינו ביציאת מצרים, אלא להכניס את זה ולהכיר הרוח שמייבשת את הכביסה. וכמו שאומר רמב"ן, ודיברנו שבוע שעבר רמב"ן בסוף פרשת בו, שאין טבע בעולם. זה בעצם הדבר ספירת העומר דרכו אתה חי בדבר הזה. כמה שאתה יותר בן אדם, כמה שאתה יותר מתרחק, משתלט על המידות שלך, ואתה נהיה בעל בחירה. כמה שאתה יותר בעל בחירה, אז אתה יותר קרוב למימוש של השבת. וכמה שאתה, כמה שאתה מתרחק, שאומר מצד אחד, במקריבים עומר, ובשבועות מקריבים שתי הלחם שזה בא מלחם. עומר זה מאכל בהמה, תבואה זה מאכל אדם. כמה שאתה לאט לאט עוזב את הבהמתיות שהייתה במצרים, ומתקדם צעד אחר צעד לצורת האדם הנכונה, של עם זו יצרתי לי, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. החינוך שואל שאלה, למה אנחנו סופרים, כמו שאנחנו סופרים, למה לא סופרים הפוך? הרי כשאתה רוצה להגיע ליעד מסוים, כן? בצאתכם ממצרים תעבדו את האלוקים. הרעיון של ספירת העומר זה לספור את הימים לקראת מתן תורה. אז באופן טבעי, כשסופרים ימים לקראת להגעה לאיזה יעד, אז תמיד הדרך לספור כמה ימים נשארו. לספור כמה ימים נשארו, הייתי צריך להתחיל הפוך. היום 49 יום למתן תורה. היום 48, וכך ככל שאתה מתקרב, זה צריך להיות הפוך. כך שואל החינוך. אז החינוך מתרץ תירוץ לפי דרכו, שבהתחלה להתחיל עם 48, זה נראה ארוך, זה מספרים גדולים, אז מתחילים עם המספרים הקטנים, אחרי זה ממשיכים. אבל נדמה לי שחידושי הערים אמר דבר מאוד עמוק ומאוד אמיתי. אני באמת סופר כמה אני מתקרב לספירת, למתן תורה. אתה באמת, הספירה היא להחדיר לעצמך את הקרבה למתן תורה. אבל זה פונקציה, קרבה למתן תורה זה פונקציה שכמה אתה מתרחק ממצרים. כמה אתה מתרחק? כשאני אומר היום שלושה ימים לעומר, ארבעה ימים לעומר, פירוש, שעליתי בשלוש דרגות והתרחקתי מהחלק הבהמי שלי. אז באמת התקרבת. המבחן האמיתי באמת של הקרבה זה הספירה שלנו, כי כל אמירה שאנחנו סופרים, אנחנו רואים כמה דרגות התרחקנו מהעולם המצרי, שזה העולם המתי, שבעצם זה עולם שאדם נשלט על ידי מערכת היצרים וכל המערכות הנמוכות שלו. אז באמת אנחנו סופרים כמו שצריך. היום כך וכך לעומר, זאת אומרת, כך וכך ימים התרחקתי, וממילא התקרבתי. ואם אתה לא התרחקת, אז אתה לא התקרבת כי הוא זה, זה לא. כי להתקרב למתן תורה זה לא רק להתקרב לתאריך, זה להתקרב לכל המעמד. אז אנחנו מתקרבים באמת לקראת השליש האחרון, שזה מתחיל עם השבוע הזה, מתחיל עם פסח שני, מהרעיון של פסח שני, אחרי זה ל"ג בעומר זה עוד נקודה, וכך אנחנו מגיעים לקראת השבת השביעי. ובאמת, אולי רק בזה אני אגמור, אנחנו אומרים בספירת העומר, יש בייחוד בנוסח ספרד, וזה אומרים שם, חוץ מהספירה, אומרים קודם לשם ייחוד וכולי, ואומרים גם את תהילים מזמור סמך זין, למנצח במגילות מזמור שיר.
המזמור הזה יש לו הרבה סקולות, הוא עשוי בכל הסידורים, הוא מודפס בצורה של מנורה, ומובא בשם אחידה הרבה, הרבה, הרבה סגולות לדבר הזה, וכו' וכו'. אבל מי שמתבונן בדרך הפשט, המנורה יש לה שלושה קנים מצד ימין, שלושה קנים מצד שמאל, ויש את הקנה האמצעי. ויש מה שנקרא, יש ימין ושמאל. אורך ימין בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. למיימינים בה, זה אלה שלוקחים את התורה, מה שנקרא, הכל מערכת רוחנית לגמרי. מסמילים עושר וכבוד, הכוונה גם שאתה נכנס במערכת החיים הארצית. אז אם אתה משלף את הכל, אז אתה ממש בזה את רצון הבורא. אז כשאם אנחנו מסתכלים מעניין במנורה, אתם יודעים שיש בה, זה גם מאוד מעניין, המזמור הזה יש בו 49 תיבות. חוץ מהפסוק הראשון יש בזה 49 תיבות, תסתכלו בסידורים, כל יום יש לזה תיבה אחרת מהמזמור, זה מודפס ליד כך וכך לעומר יש תיבה. והפסוק האמצעי, שזה העמוד האמצעי של המנורה, ישמחו וירננו לאומים, כי תשפוט תמים מישור ולאומים בארץ תנחם סלע, יש 49 אותיות. אז יש 49 מילים ו-49 אותיות. אחרי זה נבחר לייצג את ספירת העומר. כל יום בספירת העומר זה מילה אחת מהמזמור, וכל יום זה עוד אחת מהפסוק האמצעי. והפסוק האמצעי, אז יש שלושה פסוקים מצד ימין, שלושה פסוקים, ככה זה מודפס בסידור, מצד שמאל. מצד ימין, אלוקים יכוננו ויברכנו יהיה פניו איתנו סלע, לדעת בארץ דרכך, בכל גויים ישועתך, יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם. צד שמאל שמקביל לזה, יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם, זה פסוק ד' ופסוק ו', ליד הקנה האמצעי, זה אותו פסוק. פה יודוך עמים כולם, זה לדעת בארץ דרכך, בכל גויים ישועתך. זאת אומרת, שרואים את ההנהגה האלוקית בפועל, אז יודוך עמים כולם, יודוך עמים כולם. בצד השמאלי, אני מגיע ליודוך עמים כולם דרך המציאות של הטבע. יברכנו אלוהים, זה הפסוק האחרון, ויראו אותו כל אפסי הארץ. איך יברכנו אלוקים ויראו אותו כל אפסי הארץ? ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוקים אלוקינו. זה פסוק ז', פסוק ו', אחרי כאן האמצעי, יודוך עמים אלוהים. זאת אומרת, בצד שמאל יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם, איך על ידי ארץ נתנה יבולה יברכן אלוהים אלוהינו. כדי שיודוך עמים אלוהים כולם, ומכוח זה יגידו, יודוך עמים אלוהים בגלל שארץ נתנה יבולה, ולא ייחסו את זה לעצמם, זה העומר. העומר בא להגיד שגם בצד השמאלי שאתה מתעסק בעולם, קרי המערכת הטבעית, משם אתה תגיע לידוך עמים כולם. בחלק הראשון זה כשאני נמצא בעולם רוחני, שאני רואה בחוש את אלוקים, אלוקים יכוננו ויברכנו, יהיה פה יפסל על הדעת בארץ דרכך, בכל גויים ישועתך, ידוך עמים כולם, הייתי אומר זה לא חוכמה, כן? כשרואים לדעת בארץ דרכך. אבל החלק השני, זה השילוב, זה כל המנורה שמאירים אל הקנה האמצעי. אז, כשיש לנו את השילוב הזה, אז כשאני גם מבין שהכרת האלוקים לא רק במערכת האלוקית, האל-טבעית או במערכת הרוחנית לגמרי, אלא גם במציאות היומיומית של ארץ נתנה יבולה, אז ישמחו וירננו לאומים כי תשפוט עמים מישור. גם לאומים ישמחו, הם יתחילו להכיר את המציאות הרוחנית, או שני הדברים ביחד, הם יראו את המציאות הרוחנית שמתבטאת במציאות הגשמית. אז ישמחו, זה בעצם יהיה תיקון העולם. שבעצם כל העולם כולו יגיע בעצם לרעיון של מתן תורה, שזה בעצם שרות מסר לכולם הדבר הזה. אבל מי שצריך להוביל לקראת הדבר הזה זה עם ישראל. קודם כל שיוביל את זה לגבי עצמו, שגם שארץ נתנה יבולה ואכן הוגנו, היה שנה של גשם, עוד לא היה כזה דבר בכנרת, אני יודע כמה כבר, 15-20 שנה, לא התמנה עד זה, תדע לך, זה יודוך עמים אלוהים. לבוא בדברים האלה ולהכיר את הדבר הזה, זה העבודה שלנו. זה כל העבודה בעומר. ואתה יכול להגיד, זה לא כל, לא כן. אני יכול להגיד, רבותיי, אלוקים, בזכותך יש לנו עכשיו כנרת מלאה. אבל הדבר בא איפה ש... החלק, האם זה אמיתי אצלך או רק אמירה כלפי חוץ, זה אם אתה מסוגל להכיר בדבר הזה, שיש לך פה איזשהו תפקיד ואיזשהו חובה להקרין את המציאות האלוקית, במצבים כמו שאנחנו פתחנו, שאתה נמצא לבד, שאתה נמצא בסיטואציה מאוד קשה, כמו שמקרה עכשיו נקרא לנו לה. פה אתה צריך להקרין ולהראות, שגם עם המערכת הטבע, יש לך 1001 הסברים, קיבלת תורה מיוחדת של פסח שני,
שגם כשאתה נמצא לבד והכל, אתה מסוגל להקרין את יכולת הבחירה שלך, כמו שיוסף. אז בעזרת השם, אנחנו נזכה באמת למזמור הזה של המנורה, של יברכן אלוקים ויראו אותו כל אפסי ארץ, וגם נזכה לפסוק האמצעי, הרגל יהיה ישמחו וירננו לאומים, כי תשפוט עמים מישור אלוהים בארץ ענכם סלע, יודוך עמים כולם, ובעזרת השם נכיר את אלוקים רק בעזרת השם, רק דרך באמת ההטבות שנזכה להם, והתקופות הקשות האלה יעזבו אותנו במישהו. אמן ואמן, ושבת שלום לכולם. שבת שלום הרב, תודה רבה. תודה רבה לכולם. שבת שלום. תודה רבה. כל טוב, תודה לכולם. באמת, תודה הרב, שבת שלום. שלום, כל טוב. זמן לא רואים לך, מה שלך, יובל? ברוך השם, שמח להצטרף. כן, יופי, גם שמח לראות אותך. ברוך השם.